נמצא פה ברחבת קירת החסד של עמותת יד עזר לחבר, שמתגורים פה מספר רב של ניצולי שואה. אנחנו שנים רבות נמצאים פה, למעלה מ-25 שנה. אני רוצה להראות לכם משהו שבאמת קשה לי. שמו פה צלב קרס, פה ממש במתחם של יד עזר לחבר. הניצולי שואה עוברים, רואים את זה. אנחנו כמובן מיד ננקה את זה, יש לנו פה מצלמות. אני עוד מעט יעדכן אתכם אם נמצא את מי שעשה את זה, וכמובן נגיש עוד היום תלונה במשטרה. אבל מי שעשה את זה, זה מעשה נבלה, ואני אהפוך עולמות להעמיד אותו לדין מבחינתי. הבן אדם הזה צריך לשבת בבית סוהר וכמה שיותר מהר, גם בשביל ללמד את האנשים שפה במדינת ישראל, במיוחד מול הפנים של ניצולי שואה, לעשות צלב קרס, זה מעשה אכזרי רע ביותר, ועל כך לא נעבור בשתיקה.